דיברנו כבר בערב יונטב על הנושא של שמחה זריחה שאיבו, הזכרנו את דברי המשנה בפרק החליל בפרק חמישי בסוכה. אומרת המשנה, מי שלא ראה שמחת בית השואבה לא ראה שמחה מימיו. וחז"ל אומרים לנו שלא הייתה חצר בירושלים שאינה מאירה מאור בית השואבה. כזה מין אור גדול היה שם בירושלים. חסידים ואנשי מייסה היו מרקדים בפניהם באבוקוי של אויר שבידיהם, ואומרים לפניהם דברי שירויס ותשבוכויס. חסידים ואנשי מעשה היו אומרים שירות ותשבחות, והלוויים בכינורות ובנבלים ובמצלתיים ובחצויפויס ובכלי שיר בלא מספר. שמחה שאין לנו הבנה מה זה הייתה סוג השמחה הזו, שמחה כל כך גדולה שהייתה בירושלים. בהמשך מביאה הגמרא בדף נ"ג, מביאה הגמרא, אמרו עליו על רבן שמעון בן גמליאל שהיה שמח שמחת בית השואבה, היה נוטל 8 אבוקות של אור וזורק אחת ונוטל אחת ואין נוגעות זו בזו. היה לוקח 8 אבוקות, זורק אותן אחת למעלה ותופס את השנייה, 8 ביחד, ואינן נוגעות זו בזו. וכשהוא משתחווה נויד 2 גודליו בארץ ושויכה ונוישק אסריץ פה וזויקף. כשהוא היה משתחווה הוא היה נועץ את 2 גודליו בארץ, הוא שוכה ונושק את הרצפה ומיד מתרומם, ואין כל בריאה יכולה לעשות כן. וזוהי קידו, אומרת הגמורה. בהמשך מביאה כאן הגמרה ששמואל היה זורק כוסות של יין. בהמשך מביאה הגמרה שאביי היה זורק ביצים. צריך להבין פה מה בדיוק מתנהל פה, מה זה הזריקה של היין, למה זה היה זורק ביצים, מה העניין של 8 אבוקויס. לא ניכנס לבאר את זה, אבל בכל דבר ודבר צריך לדעת שזה לא סתם ככה. לא סתם זה זרק ביצים, ולא סתם זה זרק יין, ולא סתם זה זרק אבוקי שלו. זה לא שהם חיפשו כל אחד מה לזרוק וזרק כל אחד מה שבא לו. לכל דבר יש הסבר למה זה זרק יין וזה זרק ביצים וזה זרק אבוקי שלו. יש מיימר נפלא בספר של הרב פינקוס זכר צדיק לברוכה, הוא כותב יסוד, סתם כדאי לדעת אותו, להבין אותו, סתם יסוד מעניין מאוד. הוא כותב שהקדוש ברוך הוא הטביע בבריאה כוח המשיכה. כל הבריאה בנויה ככה, תלוי כל כוכב לפי סדר המשיכה שלו, אבל כל הבריאה כולה מסודרת בכוח המשיכה. כשבן אדם זורק דבר כלפי מעלה, הוא חייב לרדת למטה, זה כוח המשיכה. אומר הרב פינקוס, זה היסוד שרצה כאן רבן שמעון בן גמליאל לומר לנו, שהוא זרק אבוקות של אור למעלה וזורק אותן נופלות למטה, זורק אחת ונוטל אחת ואין נוגעות זו בזו. אז הוא כותב שזה מיילס היום עם הנוירואים, שבן אדם זורק כלפי מעלה בקשות, הוא מגיש בקשות כלפי מעלה, כלפי הקדוש ברוך הוא, אז הוא זורק כלפי מעלה, שידע שזה מגיע למטה, כל בקשה הזו הוא זורק לשמיים, מתקבלת למטה, זה שידע. אז כמו שאדם זורק אבוקי של אויר, אדם זורק דברים רוחניים כלפי מעלה, הוא מקבל למטה דברים רוחניים, מספר את הגמורה מיד אחרי זה, שלוי אח וקידו כמי דרב, לוי אח וקידו כמי דרבי ואיתלה. לוי רצה לעשות את אותו צורה של קידה כמו שעשה רבן שמעון בן גמליאל, הוא נהיה צולע. אומרת הגמרא, והא גרמא לי, הוא עצמו גרם לו את זה. למה הוא גרם את זה? אומר כאן רש"י במקום בשם הגמרא בתייניס, שהוא הטיח דברים כלפי מעלו. הוא הטיח דברים כלפי מעלו, הוא אמר לקדוש ברוך הוא, עלית וישבת לך במרום ויהיית משגיח על בניך, לא היה שם גשם. אז אמר לקדוש ברוך הוא, עלית וישבת לך במרום ויהיית משגיח על בניך, אז באותו רגע הוא איתלה, הוא נהיה צולע. אומר רב פינקוס, זה העניין, אתה מטיח דברים כלפי מעלו, זה כוח המשיכה, מיד אתה מקבל את העונש, זה הכוח המשיכה שפועל. אדם שמגיש כלפי מעלה רוח נהיית, מגיש בקשות רוחניות כלפי מעלו, אז הוא מקבל כלפי מעלו מיד בקשות רוחניות. כל מה שאדם מבקש זה כוח המשיכה שהקדוש ברוך הוא הטביע בבריאה. אז זה העניין של רבן שמעון בן גמליאל, זה מה שהוא עשה כאן. הזכרנו כבר קודם ששמואל היה זורק יין, אבא היה זורק ביצים. וכאן כתוב עוד נקודה, אמר רבי יהושע בר חנניה, שהיינו שמחים שמחת בית השואבה, לא ראינו שינה בעינינו.
כל ימי שמחת בית השואבה, כמה ימים שהיה, תלוי אם זה היה שבת או לא היה שבת באמצע, לא ראינו שינה בעינינו. כיצד? שעה ראשונה תמיד של שחר, משם לתפילו, משם לקורבן מוסף, משם לתפילת המוסופים, משם לבית המדרוש, משם לאכילו ושתיו, משם לתפילת המנחו, משם לתומית של בן ארבעים, מכאן ואילך לשמחת בית השואבה. אז אם אלה הם לא היו, לא ראו שינה לעיניהם, כל ימי הסוכות לא ראו שינה לעיניהם. שאת הגמור, איך יכול להיות שהם לא ישנו? ואומר רבי יוחנן, שבוע שלא ישן שלא ישו יום, ימל כמו ישראל, האדם לא יכול להישבע שהוא לא ישן, זה הרי לא נתפס. אומרת הגמרא שהכוונה לא טעמנו טעם שינה, דאבו מנמנמי הכתפי דהדדי, לא שהיינו עולים על המיטה, היינו ישנים אחד על השני, כזה מין שמחה היה שגם מי שהיו רוצים להירדם היו מניחים את הראש לכמה דקות וכך היו נרדמים. אז ודאי שהיו ישנים, אבל לא, הכוונה לא הלכו לישון כי לא היה זמן לעניין הזה של שינה. הייתי רוצה קצת לעמוד מה מונח בנושא הזה של שמחת בית השואבה שאנחנו צריכים לשמוח בו. שמחת בית השואבה, אנחנו שמחים גם בעצם מימים הללו, זה אחד מימי, אחד ממצוות החג, זה שמחת בית השואבה. כתוב במדרש, בראשית, כתוב במדרש, למה קוראים אותו שמחת בית השואבה? שמשם היו שואבים רוח הקודש. מהשמחה של בית השואבה, אנשים יכלו להגיע ברוחניות למדרגה של רוח הקודש. וכתוב במדרש, ביאלקוס שימויני, היאלקוס בתחילת יוינו, מביא שיונה הנביא קיבל את הנבואה שלו בשמחת בית השואבה. אתה יודע ששמחת בית השואבה לא היה דבר כל כך קטן, זה דבר רוחני מאוד גבוה, שכתוב שיונה הנביא קיבל נבואה בשמחת בית השואבה. הזכרנו פה בשיעור ביום שישי, אני רק אחזור על הנקודה כי זה קשור למה שאנחנו עומדים לומר עכשיו. הזכרנו בשיעור שרבנו ירוחם בספרו דעת חוכמה ומוסר שואל על מה היו שמחים כל כך בשמחת בית השואבה. ואם כן הוא אומר, השמחה הגדולה שהייתה בסוכות, מה היא דבה דווקא לאחר יום הכיפורים? כותב רבנו ירוחם שכל השמחה הזו של שמחת בית השואבה נובעת בעיקרה, בשורשה, מהשמחה שיש לנו על מחילת האבונות. אנחנו נמצאים לאחר יום הכיפורים, ויום הכיפורים זה יום שבו הקדוש ברוך הוא מוחל לנו על כל האבונות. ממילא האדם מרגיש את עצמו חדש, נקי מהאבונות, כתינוק שנולד עמי, הוא מרגיש נקי לגמרי, אז היות ויש לו את השמחה הזאת על כך שהוא נקי מהאבונות שלו, אז השמחה הזאת היא זאת שבאה לידי ביטוי בשמחת בית השואבה. מביא רבנו ירוחם את מה שהיו חסידים ואנשי מעשה שרים בשמחת בית השואבה. פנו רבונון, יש מהם אומרים אשרי ילדותנו שלא בישה את זקנותנו. מי אלה היו? חסידים ואנשי מעשה, שהיו אומרים אשרי ילדותנו שלא בישה את זקנותנו. ויש מהם שאומרים אשרי זקנותנו שכיפרה את ילדותנו, אשרי הזקנה שכיפרה את מה שעשינו בילדות. מי היו אלה? אלה היו בעלי תשובה. אילו ואילו אומרים אשרי מי שלא יחוטו, מי שחוטו יושו וימחוי לוי. עד כאן דברי הגמורה במסכת סוכה דף נון ג'. בא רבנו ירוחם ואומר שאם כך אנחנו נמצאנו למדים מדברי הגמורה שכל השמחה הזאת של שמחת בית השואבה נובעת בשורשה בעיקרה ממחילת האבונות, הראיה שזה מה שהם שרים, אשרי ילדותנו שלא בישה את זקנותנו, אשרי זקנותנו שכיפרה ילדותנו, הכל סביב הכפורה, הכל סביב החטאים, והשמחה היא על הנושא הזה של כפרת החטא, כפרת האבון. הוא מעריך בזה מאוד בהרחבה, כיוון שאנחנו אין לנו כל כך הבנה מה זה חטא ומה זה אבון, במילה אנחנו לא כל כך מבינים מה זה השמחה, אבל אם אדם היה יודע מה הוא מרוויח ביום הכיפורי, מה הרווח העצום של כפרת אבונות שהקדוש ברוך הוא מוכל על הכל, אדם היה יוצא בריקוד ושמחה. וכבר דיברנו על זה ביום שישי, שרבותינו שואלים למה אם כן, אם השמחה היא על עצם כפרת האבונות, אז למה יום הכיפור אם לא נעשה במוצא יום, למה סוכס לא נמצא מיד במוצא יום כיפור, למה מחכים לזה ארבע ימים? על זה דיברנו בהרחבה ביום שישי, לא נחזור על זה. ישנו ספר שנקרא עטרה למלך, ספרו של הרב פעם, זכר צדיק לברכה, היה יושב ראש מועצת גדולי התורה בארצות הברית, נפטר בערך לפני שנתיים, היה אחד, הוא כונה בארצות הברית, הוא כונה חופץ חיים של ארצות הברית, יהודי באמת מורה מהם. יש לו מיימר שנקרא שמחס הסוכס, זה נמצא בספר התור למלך. הוא מביא שם משהו, הוא מתפלא על אנשים שמנסים לברר מה העניין של זמן שמחסינו, מה שמחים כל כך, מה השמחה שנובע דווקא בחג הסוכות יותר מאשר חג הפסח, כאשר חג הפסח נלמד מחג הסוכות. עד רבה הוא אומר, היינו צריכים לשמוח ביותר בכל יום ויום, אבל ודאי שאין שמחה כמו השמחה הזאת שיש לנו לאחר הימים הנוראים. מביא הרב פעם פוסוק בספר נחמיה. נחמיה כידוע היה שר המשקים של מלך פרס.
מסופר שמה שנחמיה קיבל שליח מארץ ישראל שסיפר לו על כל מה שנעשה בשארית הפלטה. אומר לו השליח, חומת ציון מתפרצת ושעריה ניצתו באש, והוא בחר והתאבל, צם והתפלל, כך כתוב שם בנובי. כתוב שנחמיה, שר המשקים שלו, נכנס לפני המלך. המלך היה ארתחשטה, הוא בעצם קוראים לו דריווש, הוא היה דריווש, הוא נקרא בנובי ארתחשטה, והגיש לו יין. הוא מגיש לו יין, הרי שר המשקים שלו נחמיה. ויאמר לו המלך, מדוע פניך רעים? מדוע אתה נראה כזה עצוב? ואתה אינך חולה, אין לך שום מחלה, אז מה אתה, מדוע פניך רעים? אין זה כי אמרו הלב. מה שאתה נראה בפרצוף כזה חמוץ, אין זה כי אמרו הלב. הפרצוף הזה, הצורה הזאת שלך, מלמדת שיש בך רוע לב. כתוב, שם בנובי שהמלך חשד בו שהוא בתור שר המשקים. הפרצוף הזה מלמד שהוא הולך להרעיל את המלך. הוא חשד בו שהוא הולך פשוט לשים לו איזה רעל בתוך המשקה, ולכן פניו רעים, כי הרצון שלו להרוג את המלך. כך כתוב בנובי. עד שהוא שכנע אותו שלא כך, הוא לא הולך להרוג אותו, הוא סיפר לו את כל הבשורה שהוא קיבל מארץ ישראל מהשליח, והמלך קיבל את זה. שואל הרב פעם, למה אסור להיות עם פנים רעים? איפה מצאנו דבר כזה שאסור לבן אדם להיות עם פנים עצבים? מה? אסור לבן אדם להיות פעם אחת עם פנים עצבים, שאומר לו, מדוע פניך רעים? אתה נמצא במצב כזה, מסתום אתה הולך להרעיל אותי, למה? הוא אומר, אסור לבן אדם להיות במצב כזה שפניו רעים? אומר הרב פעם, משמע מדברי הנובי, שאדם שמשרת את המלך אסור להיות עם פנים עצבים. מי זוכה לשרת את המלך? כמה אנשים יכולים להגיד את עצמם, אני משרת המלך? כמה ישנם כאלה? מעטים הם האנשים שיכולים להצביע על עצמם, אני משרת למלך. ישנו אדם שנקרא נחמיה, שהוא משרת את המלך, הוא שר המשקים. אומר, אתה זכית להיות שר המשקים של המלך ופניך עצבים? אין זה כי אמרו הלב. אתה אדם שכנראה רוצה להרעיל אותי, כמו שכתוב שמה. אומר הרפא, משמע מדברי הנובי, שאם הייתה תביעה על נחמיה מדוע פניו רעים, יש תביעה על אדם שהוא נחשב משרת המלך שפניו רעים. אם רואים אדם שפניו רעים והוא משרת המלך, וכל אחד ואחד מאיתנו מהברואים שנמצאים כאן הם משרתי המלך, אדם שהוא משרת למלך ופניו רעים, יש עליו תביעה. אומר הרפא, מי שיעיין במלוכים, כאשר מלכת שבא הגיעה אל שלמה, וראתה את מאכל שולחנו ומושב עבדיו ומעמד משרתיו ומלבושיהם, אמרה מלכת שבא, אשרי אנשיך, אשרי עבדיך, אלה העומדים לפניך תמיד, השומעים את חוכמתך. פסוק במלוכים א' פרק י'. כותב התור למלך הרב פעם בספרו, אנחנו נמצאים לאחר יום הכיפורים, לאחר ראש השונה. בראש השונה כל אחד ואחד ימליך את הקדוש ברוך הוא. המליך את הקדוש ברוך הוא מלוך על כל העולם כולו בכבי זכו. ולא רק שהמליך את הקדוש ברוך הוא על כל העולם כולו, ובתוך כל העולם כולו הוא המליך את הקדוש ברוך הוא גם על עצמו. ובתוך זה שהוא המליך את הקדוש ברוך הוא על עצמו, הוא נבחר להיות משרת לקדוש ברוך הוא. למען חוי אלוהים חיים, תשאיר אותי פה הקדוש ברוך הוא בעולם הזה כדי שאני אוכל להמשיך לשרת אותך. אז אם נבחרת לשרת, אתה נשארת פה, הקדוש ברוך הוא השאיר אותך כאן בעולם הזה כדי שתמשיך לשרת אותו? מה יכול להיות מצב יותר טוב מאשר לשמוח שאתה זכית להיות משרת למלך? יכול להיות מצב יותר טוב מזה כאשר אדם נבחר להיות משרת למלך? כאשר אנחנו עוברים את ראש השונה ויום הכיפורים ומגיעים לחג הסוכויס, שחג הסוכויס, הסוכה נקראת צילה דמנוסה, הצל של הקדוש ברוך הוא, נכנסים לבית של הקדוש ברוך הוא, ולא רק זה אלא מחזיקים ארבע מינים. מי שיסתכל במדרש, כל אחד ואחד מהמינים הוא כנגד הקדוש ברוך הוא. הדס זה הקדוש ברוך הוא, לולב זה הקדוש ברוך הוא, אתרוג זה הקדוש ברוך הוא, ערבה זה הקדוש ברוך הוא. כתוב ברבותינו שאדם שמחזיק ארבע מינים מקבל רשות מהקדוש ברוך הוא כביכול להחזיק את הקדוש ברוך הוא ביד, הוא מנענע את הקדוש ברוך הוא. אדם שיודע שזה הארגושה שלו, זה מה שיש לו בידיים, להחזיק את הקדוש ברוך הוא ביד, להיות בבית של הקדוש ברוך הוא, ודאי שאין לך שמחה יותר גדולה מזו, וזו השמחה הגדולה שצריכה להיות לנו בימים הללו. הרמב״ם בסוף הלכות לולב כותב, השמחה שישמח אדם בעשיית המצווה ובאהבת האל שציווה בהם עבודה גדולה, וכל המונע עצמו משמחה זו ראוי להיפרע ממנו, שנאמר, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. ממילא אדם צריך לשמוח מאוד בשמחה הזאת שהקדוש ברוך הוא נתן לו את האפשרות לשרת אותו ולעבוד אותו, וזוהי שמחה גדולה שיש לנו לשרת את הקדוש ברוך הוא. קיבלנו עוד שנה מהקדוש ברוך הוא, תחילת השנה, תחילת תשס"ג, שמחה גדולה שהקדוש ברוך הוא מאפשר לנו להמשיך לעבוד אותו ולשרת אותו במצוות. ישנו נקודה נוספת והיא צריכה הבנה, ובעזר השם בזה
ניכנס קצת יותר לנושא הזה של שמחת בית השואבה. שבת הבאה בעזרת השם נקרא פרשת בראשית. ביום השני לא נאמר כי טוב, כידוע לכולם. המדרש שואל למה לא נאמר כי טוב ביום השני. אומר המדרש, כיוון שבו נבראה המחלוקת, והיות ובו נבראה המחלוקת לא נאמר בו כי טוב. איזה מחלוקת נבראה ביום השני? המחלוקת בין המים העליונים למים התחתונים. הקדוש ברוך הוא חילק את המים העליונים והמים התחתונים ואמר למים העליונים להישאר למעלה והמים התחתונים להישאר למטה, הפריד אותם, חילק את שניהם. היות ובו נבראה המחלוקת, היום הזה לא נקרא כי טוב. כך כתוב במדרש בפרשס בראשית. עומר אברכיה, כך מביא המדרש בפרשה ה' בבראשית, לא פירשו מים התחתונים מן העליונים אלו בבכיו, הדור דכתי בבכי נערות חיבש. הוא מביא פסוק שהמים העליונים לא נפרדו מהמים התחתונים אלא בבכייה, הם בכו ונפרדו זה מזה. מדוע בכו? במדרש הגודל כתוב מדוע בכו, אמרו מים תחתונים, אוי לנו שלא זכינו לעלות למעלה להיות קרובים ליוצרנו. אוי לנו שאנחנו לא זכינו להיות קרובים לקדוש ברוך הוא. אנחנו יורדים כאן לאוי לו מזה, ואוי לנו, הם מבקים את המצב הזה שנמצאים כאן למטה באוי לו מזה ולא נמצאים למעלה סמוך לקדוש ברוך הוא. אני לא זוכר איפה ראיתי את זה, אבל פעם ראיתי את זה, ניסיתי לחפש את זה היום במדרש, לא מצאתי. ישנו פסוק בתהילים, בסוג עליו אתה תשבחם. ראיתי פעם במדרש שכתוב, בסוג עליו אתה תשבחם. מה זה המושג הזה של בסוג עליו אתה תשבחם? ראיתי את זה פעם במדרש, אני לא זוכר איפה. כתוב שהגלים, מי שנמצא ליד שפת הים, הגלים מתנפצים, מגיעים לחוף, הם מתנפצים ועולים למעלה. הגלים יהיו גבר גלי, 2 מטר גובה, 2.5 מטר גובה. מה זה המושג הזה? למה הגלים האלה מתנפצים? אז ראיתי פעם מביא שהוא הביא בשם מדרש שהגלים רוצים לחזור למעלה. המים התחתונים רוצים לעלות בחזרה לקדוש ברוך הוא. היות והם התנתקו, הם היו צמודים לקדוש ברוך הוא. והם רוצים לחזור בחזרה למצב הזה כמו שהם היו לפני שהקדוש ברוך הוא חילק את המים העליונים והתחתונים. אז שמגיעים לחוף הים, זה הקצה שהקדוש ברוך הוא שם להם, עד פה תעברו ולא יותר, הם מגיעים אל החוף, הם עולים כלפי מעלה, אומרים, ריבונו של עולם, רוצים לחזור אליך. אז זה מה שנאמר, בסוג עליו אתה תשבחם, הקדוש ברוך הוא משבח את הגלים הללו שחפצים להגיע, להתקרב אל הקדוש ברוך הוא, שוב לחזור למעלה, הוא משבח את הגלים. אז זה מה שאומר אברכיה, שהגלים נפרדו, המים נפרדו בבכייה, פירשו מים התחתונים מן העליונים בבכייה. בתוספות הראש ובראשית כתוב שהקדוש ברוך הוא ניסה לפייס אותם. המים התחתונים רצו לרדת, לא רצו לרדת, והקדוש ברוך הוא ניסה לפייס אותם. במה הוא ניסה לפייס אותם? סתם ככה צריך להבין את כל הנושא הזה, מה זה מים תחתונים לא רוצים לרדת, מי הם שמאן דאמר פה, כל העניין הזה, מים לא רוצים לרדת או כן רוצים לרדת. אז צריך לדעת שלכל דבר בבריאה יש מלאך. יש מלאך שממונה, אז זה לא שהמלאך זה מתרץ לנו, מה המלאך יש לו בחירה, שהוא כאומר כן רוצה ולא רוצה, האדם ניתן לו בחירה, מה שייך למלאך רוצה ולא רוצה. אולי בסייעתא דשמיא בשיעור שיהיה בערב שבת קודש של בראשית נבאר את זה, אבל בכל אופן הדבר הזה ודאי צריך ביור, מה הנושא הזה שבא אומר המים התחתונים אנחנו לא רוצים לרדת. כתוב שהמים התחתונים לא רצו לרדת, והקדוש ברוך הוא ניסה לפייס אותם. במה הוא פייס אותם? הוא אמר להם, לעתיד לבוא ייקחו ממכם שלוש לוגים של מים והנפחו למזבח. כך מפייס הקדוש ברוך הוא את המים התחתונים, אומר תדעו לכם, תשתידי לכם להישאר כאן ואוי לו מה זה, למה? כי או יבנה בית המקדוש בעזר השם ויהיה מצווה של ניסוך המים, ובכל יום מימי החג ייקחו שלוש לוגים של מים והנפחו על המזבח. אז כתוב, רש"י מביא את החלק מהמדרש הזה בקיצור נמרץ בפרשת ויקרא, כאשר מביא את זה רש"י, וכתוב שהמים לא התפייסו, המים לא קיבלו את הפיוס הזה, הם לא היו מוכנים לפיוס הזה. אז שהבטיח להם הקדוש ברוך הוא, על כל קורבן מנחתך במלח תמלח, ולא תשבית מלח ברית אלוקיך מעל מנחתך, על כל קורבנך תקריב מלח. הבטיח להם הקדוש ברוך הוא, היות ואת המלח עושים מהים, מהמים המלוחים שבים, ועל כל קורבן יצטרכו להקריב מלח, אז מילא לעתיד לבוא כשיבנה בית המקדש יקריבו על כל קורבן מלח, ממילא כדאי לכם לרדת לאוי לו מזה כדי שיקריבו ממכם את המלח על הקורבנות, והמים יתפייסו. בסדר, אז עכשיו אנחנו יודעים שהמים יתפייסו, היה לקדוש ברוך הוא הווה אמינא לפייס אותם בזה שהם יהיו בניסוך המים. זה לא הספיק להם שיהיה פעם אחת בשנה ורק בסוכות, הם רצו כל יום, אז הקדוש ברוך הוא הבטיח להם על כל קורבנך במלח תמלח.
המדרש הזה שיקרנו עכשיו נמצא קצת יותר בהרחבה וקצת יותר בפירוט, מביא אותו רבנו בחיי. בואו נקרא אותו בפנים, כי הוא קצת נפקמין אלה מה שאנחנו עומדים לומר. ברית קרותה למלח מששת ימי בראשית, שהובטחו מים התחתונים להיקרב במלח וניסוך המים לחג. וכן אמרו במדרש, מים התחתונים נקראו מים בוכיים. למים התחתונים שנמצאים כאן באוילום הזה קוראים מים בוכיים. ולמה נקראו מים בוכיים? כי בשעה שחלק הקדוש ברוך הוא את המים, נתן אלו למעלה ואלו למטה, התחילו מים התחתונים בוכיים. וזהו שכתוב באיוב פרק כ"ח, מבכי נהרות חיבש. אמר רב אבא, בבכי נתפרשו המים התחתונים העליונים. אמרו, אוי לנו שלא זכינו לעלות למעלה להיות קרובים ליוצרנו. המים התחתונים בוכים ואומרים, אוי לנו שלא זכינו לעלות למעלה להיות קרובים לקדוש ברוך הוא. מה עשו? העיזו פניהם ובקו תאומות וביקשו לעלות. המים התחתונים עשו כל מיני פעולות כדי לעלות בחזרה לשמיים, עד שגוער בוהם הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא גער במים, שנאמר, הנותן בים דרך ובמים עזים נתיבה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, הועילו לכבודי עשיתן, כל מה שאתם רוצים לעלות למעלה זה לשרת אותי, אין להם רשות למים העליונים לומר שירה עד שיתלו רשות מכם, שנאמר, מקולות מים רבים אדירים משברי ים, ומה הם אומרים? אדיר במרום השם. ולא עוד, אלא שעתידים אתם להיקרב על גבי המזבח במלח וניסוך המים. כך הוא אומר פה, זה מה שקראנו מקודם מתוספות הראש, שהקדוש ברוך הוא פייס אותם בזה שאמר להם ניסוך המים. ניסוך המים לא היה מספיק להם, והם רצו גם שיהיה להם גם את הנושא הזה של מלח. מי שקורא את המדרש הזה, מובא קטע נוסף, מובא במדרש, במדרש אחר כתוב, שאמרו מים התחתונים לקדוש ברוך הוא, אתה שולח אותנו למקום תומה וזוהמה? אתה שולח אותנו כאן לאוילום הזה שנקרא מוקם תומעה וזוהמה? אמר להם הקדוש ברוך הוא, הכל כדאי בשביל ג' לוגים של ינסחו ממכם למזבח. מי שקורא את המדרש הזה עומד תמה. עומדים מים תחתונים, כמה טריליונים של מים זה? אני לא יודע למדוד כמה מים, רוב העולם זה מים ידוע. רוב העולם זה מים, לא מדובר רק על המים שפה, המים מהים התיכון וכל המימות שבעולם, כל המימות שאנחנו מכירים בעולם, רוב העולם זה מים. כדאי לכל המימות האלה להיות בעולם, למה? כי בעוד 3,000 שנה, זה פחות או יותר מה שלקח בניין בית המקדש, יותר מ-3,000 שנה, ייקחו מהמים האלה שלושלוגים, נאמר זה ליטר 800, בקבוק שקנקל פלוס, לוקחים כזה בקבוק וינסחו מהם על המזבח בחג הסוכות. ובשביל זה כדאי למים התחתונים לרדת כלשונם למוקוין תומו וזוהמו, כדאי להם לרדת כאן לעולם הזה, מקום שנקרא תומה וזוהמה, כדי שיקחו בקבוק של ליטר 800 וינסחו מהם בחג הסוכות בירושלים, בזמן שבית המקדש קיים. מתי זה יהיה? עוד אלפי שנה. אז נכון שהמים לא התרצו בתחילה, לא היה מספיק להם, אבל גם הווה מינה של הקדוש ברוך הוא זה משהו. הקדוש ברוך הוא חשב שבזה מספיק לרצות מים. המים לא הסכימו לקבל את התיינה של הקדוש ברוך הוא, אבל הקדוש ברוך הוא חשב שזה מספיק. מה, כדאי לרדת למקום תומה וזוהמה, כדאי לרדת לאוילום הזה כדי שינסחו ממך בחג הסוכות פעם אחת בשנה שלוי שלוגים, כדאי פה שיהיה טריליוני טריליוני ליטרים של מים כדי שינסחו ממך על המזבח בעוד 3,000 שנה שיבנה בית המקדוש. המים לא קיבלו את התיינה הזו, אבל הקדוש ברוך הוא זה היה מספיק כדי לרצות אותם. הדבר ראשון, יש לנו מוסר השכל שכדאי לרדת לאוילום הזה טריליוני טריליוני מים כדי פעם אחת בשנה להקריב מהם, לנסח מהם מים על המזבח כשבית המקדוש היו כיום. אנחנו צריכים לדעת שמכאן יש לנו מקור עצום לשמחה. מהמדרש הזה יש לנו כל הנושא הזה של ניסוך המים, שבעצם המים התחתונים היו אמורים להתפייס בזה שלוקחים מהם שלוי שולוגים של מים ומנסחים על המזבח, הם היו אמורים להתפייס ולהסכים להיות כאן באוילום הזה. זה מקור גדול לשמחת בית השואבה. כשאדם יודע שהוא ירד לאוילום הזה ולחירור הוא נמצא כאן, הנשמה היא חלק אלוהיך ממעל. קדוש ברוך הוא לקח נשמה, אלוקי נשמה שנתת בי תאוריי, והכניס אותה כאן לאוילום הזה למוקם תומו וזוהמו. הקדוש ברוך הוא הוריד כאן נשמה לאוילום הזה, אז הוא ראה להגיד מה אנחנו עושים פה. אבל הזכות העצומה שיש לנו בקיום מצוות בכל רגע ורגע,
אנחנו היום אמורים לרקוד ולשמוח בכל רגע ורגע. אבל כמובן שלאחר יום הכיפורים, לאחר ראש השונה שנגזרה עלינו שנה חדשה, כאשר הקדוש ברוך הוא מאפשר לנו להמשיך ולשרת אותו שנה נוספת, ודאי שאנחנו צריכים לשמוח עם מים התחתונים היו אמורים להתפייש בזכות זה שיקריבו מהם שלושה לוגים על גבי המזבח. ודאי שאנחנו, כל אחד ואחד מאיתנו, בזכות שניתן לו לכל אחד ואחד לשרת את הקדוש ברוך הוא, ודאי שזו זכות עצומה. אני לא מדבר על תפילה ועל לימוד תורה ועל ציציס ועל תפילין ועל סוכה. לשבת בכל שנייה בסוכה זה מצווה, אין לנו מושג מה זה מצווה, כאשר הקדוש ברוך הוא מנסה לפייס מים על שלושה לוגים. הבאתי פה את הגמורה במסכת חולין. מספר את הגמורה שם שאותו מלאך שנאבק עם יעקב אבינו מבקש ממנו תשחרר אותי כי עלה השחר. אומר שם הרשי, מה זה שחרר אותי כי עלה השחר? מבקש רשות להשתחרר כיוון שהגיע זמני לומר שירה. הגיע זמנו של אותו מלאך לומר שירה. מביאה הגמרה במסכת חולין, כמה פעמים בשנה זוכה מלאך לומר שירה? אז בואו נראה מה שהגמורה אומרת. אומר רב, הגמורה בחולין דף צדיק א' עמוד ב', אומר רב, זה אומר רב חנן אל אומר רב, שלושה כיתות של מלאכי השרת אומרות שירה בכל יום. אחת אומרת קדוש, ואחת אומרת קדוש, ואחת אומרת קדוש השם צבקות. מי טבעי, חביבים ישראל לפני הקדוש ברוך הוא יויסר ממלאכי השורת, שישראל אומרים שירה בכל שעה, ומלאכי השרת אין אומרים שירה אלא פעם אחת ביום, ואמרי לה פעם אחת בשבת, ואמרי לה פעם אחת בחודש, ואמרי לה פעם אחת בשנה, ואמרי לה פעם אחת בשבוע, ואמרי לה פעם אחת ביובל, ויש דעה, ואמרי לה פעם אחת בעולם. מלאך פעם אחת זוכה לומר שירה ותו לא מידי. אז יש לנו מושג מה אנחנו זוכים, פעמיים ביום זוכים לומר קדושה, ונקדשתי בתוך בני ישראל, זוכים לומר קדושה, יויסר ממלאכי השורת. אותו מלאך ביקש להשתחרר מיעקב, אומר לו, תעשה לי טובה, תשחרר אותי, הגיע היום זמני לומר שירה. אנחנו זוכים בכל יום לומר שירה, יש לנו מושג. מים תחתונים היו אמורים להתפייס על פעם אחת בשנה שזוכים להקריב מהם שלושה לוגים של מים על המזבח. מה אנחנו זוכים כאשר אנחנו זוכים כל יום ויום לומר קדושה ותפילה וקרישמה? וכאן המשיכה הגמרא ואומרת, ישראל מזכירים את השם אחר שתי תיבות שנאמר שמה ישראל השם, ומלאכי השורש אין מזכירים את השם אלא לאחר ג' תיבות דכתיב קודש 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 השם צבוקויס. ואין מלאכי השורש אומרים שירו למעלו עד שלא אמרו ישראל למטו. עד שאנחנו לא אומרים למטה שירו, מלאכי השרת לא אומרים למעלה. אז ודאי שהדרגה שלנו היא נעלה מהן כמותה, כמה אנחנו צריכים לשמוח, כמו שמביא המלך שם אומר לנחמיה, מדוע פניך רעים היום? אם אתה משרת את המלך, איזה זכויות עצומות יש לך? כאשר אנחנו רוצים להבין, קצת לרדת לעומקם של דברים, עד כמה השמחה צריכה להיות גדולה אצלנו. רב לייב חסמן מביא שכאשר יונה הנביא ישן בספינה ובא רב החובל ומאיר אותו ואומר לו, בשלי השער הזה, תדע לך שכל מה שאתה רואה בים זה שלי. וכתוב שם במדרש שבאמת רב החובל לא האמין לו ולקח אותו והדביל אותו בתוך המים, ובאותו רגע שהוא שם את הרגליים שלו במים הוא ראה שהים שקט, החזיר אותו בחזרה לספינה, שוב הים לא עמד מזעפו, הים, הגלים שוב פעם סערו, אז הוא ראה שבשלו השער הזה. אז כתוב שם בנובי, כתוב דבר מאוד מעניין, ויאמר להם יוינו, סעוני ועטילוני אל הים וישתוק הים מעליכם, כי יודע אני כי בשלי השער הגודל הזה עליכם. אומר יונה, סעוני ועטילוני אל הים וישתוק הים מעליכם. שואל רב לייב חסמן, למה סעוני? למה הם צריכים, רב החובל וכל האנשים שעל הספינה, עוד להרים אותו? הוא נמצא על הספון, אני צריך להגיד להם, דחפוני. מה זה סעוני? סעוני זה להרים אותי ולדחוף ולזרוק אותי לתוך המים. הוא שואל, למה צריכים להרים אותו? אי אפשר לדחוף אותו? אומר רב לייב חסמן, יוינו רצה להרוויח עוד שנייה אחת בחיים לקדש את השם בעוד קרישמה. יש לנו מושג מה זה סעוני? בשנייה אחת שמרימים אותך, יונה הנביא יכל לתפוס עוד מחשבת אחת של מוסר, עוד שנייה אחת לחשוב מחשבת של אמונה, להרוויח באוילום הזה. יש לנו מושג מה זה עוד רגע אחד, עוד מצווה אחת באוילום הזה, אין לנו מושג מה זה. ממילא אנחנו מבינים אולי עד כמה שמחה צריכה להיות לנו, אמורה להיות לנו,
כאשר כל אחד ואחד מאיתנו זוכה להיות עבד המלך, כל אחד ואחד זוכה לעבוד את הקדוש ברוך הוא, זוהי זכות מעין כמותה, ואנחנו צריכים לשמוח על כל רגע ורגע שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את האפשרות לשרת אותו ולעבוד אותו כל אחד ואחד בדרכו. בספר לשכנו תדרשו מובא בשם מדרש שהיה כדאי לקדוש ברוך הוא לברוא עולם 6,000 שנה עם כל הברואים שנמצאים פה, כדי שיבוא יהודי אחד ויגיד ברוך הוא וברוך שמו. כל מה שאתה רואה כאן בבריאה שווה שיבוא יהודי אחד ויגיד ברוך הוא וברוך שמו. והוא כותב שם בשם המדרש, הוא לא מציין את המקור שלו, 1,000 ברוך הוא וברוך שמו לא שווה לאומן אחד, ו1,000 אומן לא שווה לאומן יהי שמי רבו אחד. אז כמה אנחנו זוכים כל יום ויום להגיד אומן יהי שמי רבו. כי שווה לקדוש ברוך הוא כל בריאת העולם, כל מה שהוא ברא בעולם, על כל הנברואים, כל מה שיש כאן ביקום, כדי שיהודי אחד יגיד אומן יהי שמי רבו, שיגיד ברוך הוא ברוך שמוי. אז אנחנו, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את האפשרות, את הזכות הזאת לשרת אותו ולעבוד אותו, נתן לנו את האפשרות להגיד אומן וברוך הוא ברוך שמוי ושמע ישראל ועול מלכו שמיים וקדוש קודש, כמה כל אחד ואחד מאיתנו צריך לשמוח ולרקוד. בזוהר הקודש בפרשת עקב, סתם פשוט כדי להבין קצת איזה זכות יש לנו, ברוך אלוקינו שברונו לכבודוי, כמה אנחנו צריכים להיות מאושרים שאנחנו זוכים לעבוד את הקדוש ברוך הוא. בזוהר בפרשת עקב כתוב, כאשר אדם אומר אמן על ברכה, הוא כותב לית פיתחה ופיתחה לאילה, אין פתח ופתח למעלה, ולית ממונה לאילה ואין ממונה למעלה, דלו יפותח כל אינון פיתחים ומחריזי ואמרי בכל אינון ריקין, הם מחריזים ואומרים בכל הריקין כולם, דוהי דורוינו דמלכו דשודר פלויני. הגיע מתנה למלך ששלח רובן בן ינקב, הגיע מתנה למלך ששלח שימן בן ינקב, כך בכל קרקיע ורקיע, בכל פתח ופתח עומד מלאך ומחריז על כל ברכה וברכה שבן אדם אומר, דוי דורוינו דמלכו בלית ממונה לאילה דלפותח כל אינון פיתחין ומחריזי ואמרי בכל אינון ריקין, דוי דורוינו דמלכו דשודר פלויני, דוי דורוינו בקיום או דקייהות. זה המתנה היפה כמו שהיא צריכה להיות. ומה היו? ברוכו ידיטיבו עלי אומן, ברכה שהיה מישהו שאמר ואמר אמן אחריה, היה מישהו שענה אמן אחריה, זה נקרא הברכה כמו שהיא צריכה להיות. וכל ברוכו דיטיבו עלי אומן דוי בקיום הדקיות, זה נקרא הברכה המושלמת. באמת דבר שראוי לתקן אותה, מי שיכול להגיד ברכה שיהיה מישהו שיגיד עלי אמן, זוהי הברכה המתוקנת, ככה הקדוש ברוך הוא רוצה לקבל אותה. בכל אופן, מה כתוב כאן בזוהר? כשבן אדם אומר ברוכה, עומדים המלאכים ואומרים דוי דורוינו למלכו, הגיע מתנה למלך. אדם אומר ברכות, הוא יודע איך הוא אומר אותם, הוא יכול להביא ברכה בפני המלך, כל מילה ומילה שהוא אומר מביא אותה בפני הקדוש ברוך הוא, אומר לו הנה הגיעה עוד ברכה. בהמשך הזוהר כתוב שמזה עושים כתר לקדוש ברוך הוא. עד כמה אנחנו צריכים להיות מאושרים שזוכים לשלוח כל יום 100 ברכות שתקנו לנו חזל, לומר ברי הברכות בכל יום, בכל יום 100 מתנות שולחים לקדוש ברוך הוא רק בברכות. כמה הדבר הזה מביא אותנו לאושר ושמחה כאשר אנחנו יושבים בימים האלה של חג הסוכות ולומדים מה זה שמחת בית השואבה, מפיוס כזה של שלוי שלוגים של מים, כמה המים התחתונים היו צריכים להתרצות, כמה פיוס יש לנו מכל מייסה ומייסה. מובא בשם בברום קליקסקר, היה אחד מראשי החסידות, היה גר בטבריה, כתוב שהגיע אליו בן אדם אחד ואמר לו שהוא סובל איסורים נוראים, יש לו איסורים נוראים, הוא מבקש בברום קליקסקר יתפלל עליו שהוא ילך מהעולם הזה. כך הוא ביקש ממנו. הייתי פעם אחת במיימת כזה, שזה יהודי אחד נכנס פעם למרן הרב שך זר צדיק לברכה וביקש בשם אביו שהרב יתפלל עליו שהוא ימות. כך הוא נכנס אליו. אז הרב שך שאל את אותו אדם, למה אבא שלך רוצה למות? אז הוא אומר, יש לו איסורים כאלה שהוא לא מסוגל לעמוד בהם, הוא מבקש שהרב יתפלל עליו שיקחו אותו כבר מעולם הזה. אז הרב שך אומר לו, תגיד לו בשמי ששם לא יותר טוב, עדיף להישאר פה, הוא אומר שם לא יותר טוב. בכל אופן, מסופר שם על רון קליקסקר שהגיע אליו יהודי, היה באמת יהודי שהיה מוקף בייסורים, והוא בא אליו בבקשה שיתפלל עליו שימות. שאל אותו רון, תגיד לי, אתה מניח תפילין? אומר לו, בטח. התפללת היום? אומר לו, בטח.
אמרת היום אני אשמרה בו היום, בטח, הוא אומר, קדושה, גם, למדת היום, הוא בטח, אם אני אפנל עליך שתחיה מחר, גם כן תניח תפילין מחר, הוא אומר כן, וגם כן תגיד קדושה, הוא אומר כן, וגם תגיד היום אני אשמרה בו מחר, הוא אומר בטח, וגם תלך לשיעור דף היום, הוא אומר בטח. אמר לו רב אהרון, תדע לך, כדאי לחיות 80 שנה ייסורי איוב כדי להניח תפילין פעם אחת בחיים. אתה מבקש ממני שאני אפנל עליך שתמות? 80 שנה כדאי לסבול כל ייסורי איוב רק כדי לזכות להניח תפילין פעם אחת בחיים. אין לנו מושג מה זה מעשה אחד, אין לנו מושג מה זה שכר של מעשה אחד. רק נביא את המדרש, המדרש מובא בפרשת ויירו. מובא במדרש שכל מעשה ומעשה שעשה אברהם אבינו עם המלוכים, מובא למה הוא זכה. רבי אלעזר בשם רבי שמעון אמר, אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אתה אמרת יוקח לו מעט מים חייך שאני פורע לך לבניך, הדאו דכתיב, אז ישיר ישראל את השירה הזאת, עלי באר, הרי במדבר. הקדוש ברוך הוא נתן שכר לאברהם אבינו ולבניו אחריו במדבר בארץ ישראל ולעתיד לבוא, על כל מעשה ומעשה שעשה אברהם אבינו עם המלאכים. הרי במדבר, בארץ כנען מניים, ארץ נחלי מים, לעתיד לבוא מניים, ביום ההוא יצאו מים חיים מירושלים. אתה אמרת ורחצו רגליכם, חייך שאני פורע לבניך, שנאמר, ורחצך במים, הרי במדבור, בארץ מניים, רחצו יזכו, לעתיד לבוא מניים, אם רחץ השם צועד נוציון. אתה אמרת, ישנו תחת העץ, חייך שאני פורע לבניך, שנאמר, פרס ענן למסך, הרי במדבור, בארץ מניים, שנאמר, בסוכות ישבו שבעת ימים, זה שאנו זוכים למצווה סוכה, זה בגלל מה שעשה אברהם אבינו עם המלוכים. לעתיד לבוא מניים וסוכו תהיה לצל יומיים. וכך מובא פה במדרש בילקוט, מי שיראה את זה בפנים, כל מעשה ומעשה, אותו גמרא נמצאת גם בו מציא את הפיבור, שכל מעשה ומעשה שעשה אברהם אבינו הקדוש ברוך הוא יחזיר לו בעצמו, כל מה שעשה אברהם אבינו עם השליח יחזיר הקדוש ברוך הוא על ידי שליח. מרן הגאון הרב שטיינמן שליטה אמר פעם שיחה בישיב הספונביש לצעירים, והוא שאל שאלה עצומה. הוא אמר, אברהם אבינו עשה משהו חריג עם המלוכים? הרי אברהם אבינו היה עמוד החסד, כל יום ויום נכנסו מאות אנשים אצלו, נתן להם לאכול, נתן להם לשתות, כל מה שהם רצו. אז מה כאן קרה עם המלוכים האלה, שעל כל מעשה ומעשה שעשה אברהם אבינו עם המלוכים, תראה מה הוא קיבל. הוא קיבל במדבר, הוא קיבל בארץ ישראל, קיבל לעתיד לבוא, כל מה שהוא עשה, הוא קיבל, מה שהוא עשה לידי שליח, הביאו את זה שליח, מה קרה? מה יש פה במעשה הזה שכל פרט ופרט הוא קיבל שכר? אמר הרב שטיינמן, זה הפשט לפון צער האגרה. אברהם אבינו הרי היה בשלישי למילה, בשיא הצער והאיסורים שלו. אברהם אבינו יושב פתח אוהל כחום היום ומחפש אורחים. אמר הרב שטיינמן, אם אברהם אבינו במושל היה הולך לרופא, היה מקבל אישור לשכב בבית שבוע, היה מקבל, בטוח היה מקבל, היה מקבל אישור לנסוע שבוע לערד, לכפר המכבייה, לנוח שבעה ימים אחרי מין כזה ניתוח בגיל 100, 100% היה מקבל אישור של חופש. מה עשה אברהם אבינו? לא הלך לחופש. בשלישי למילה, בגיל 100, בשיא האיסורים שלו, מה הוא רץ לחפש? חפש מלוכים, לחפש אורחים. אמר הקדוש ברוך הוא, אדם שמתנהג בצורה כזאת, אדם שכך מחפש מצוות, על כל מעשה ומעשה, לא רק שאתה תקבל, בניך אחריך, ולא רק בניך במדבור, גם בניך בארץ ישראל, ולא רק בארץ ישראל, גם לעתיד לבוא, כל מעשה ומעשה שהאדם עושה, הוא זוכה לשכר שאין למעלה ממנו. כשאנחנו רוצים לדעת מה זה מצווה, אפשר ללמוד גם עם מוישה רבינו. כתוב, אז יבדיל משה שלוש ערים בעבר הירדן מזרח השמש, פסוק פרשת ויתחנן. כתוב שם ברש"י במקום, וזה בעצם מקור דברי חז"ל, שמשה רבינו הבדיל בעבר הירדן שלוש ערים, למרות שהוא ידע שהשלוש ערים האלה לא יבואו לידי ביצוע, לא יבואו לידי פעולה, עד שלא יפרישו כנגדן שלוש בארץ ישראל. אז בשביל מה אתה עושה את זה? בשביל מה אתה מפריש? זה משה רבינו. אויב כסף לא יסבא כסף, זה מוישה רבינו שעליו הכתוב אומר, אוהב מצוות לא יסבא מצוות. ראיתי פעם אחד שואל, אומר, למה כתוב בזה? אוהב כסף לא יסבא כסף, זה מוישה רבינו שהוא אוהב מצוות לא יסבא מצוות. תגיד ישר בפסוק, אוהב מצוות לא יסבא מצוות. זה לא משל. המשל הוא של אויב כסף לא יסבא כסף. אדם שאוהב כסף, אתם תראו מה זה, הוא יהיה פתוח עד הדקה האחרונה, מתי שהוא יכול להרוויח עוד לירה. יהיה 100 בחוץ, 50, 80 מעלות, הוא לא יעזוב את המקום. להרוויח עוד מצווה. יהיה בחוץ קור, 80 מעלות מתחת לאפס, הוא יהיה בחוץ בקור. למה? כי הוא אוהב כסף. עוד לירה, עוד לירה להרוויח.
כך מתנהג אוהב מצוות. אוהב מצוות לא עושה חשבונות, קר, חם, אין לו שום שיקולים. השיקול שלו להרוויח עוד מצווה, חצי מצווה, חצי מצווה. זה מוישה רבינו. אז יבדיל מוישה שלוש ערים, הוא יכול להרוויח חצי מצווה, רק ג' הורים, הרי חפן, עוד מה שאפשר להרוויח כאן באוילום הזה. אם אנחנו רוצים קצת, קצת, אבל פשוט על קצה המזלג, למרות שאפשר להאריך בזה הרבה מאוד, קצת על קצה המזלג רוצים להגיע למסקנה מה זה מצווה, מה הרווח שיש ממצווה, מכל פעולה ופעולה שאדם עושה. בפרשת דבורים מצווה אותנו התורה, מחלקת לנו התורה בין עמון ומואב לגבי הצורה שמותר להתגרות בהם ולצור אותם. לגבי מואב כתוב, אל תצר את מואב ואל תתגר במלחמה. על מואב כתוב שאסור לצור אותם ואסור להתגרות בהם מלחמה. מאשר אצל בני עמון כתוב, וקרבתם מול בני עמון, אל תצורם ואל תתגר בם, כי לא אתן מארץ בני עמון לך ירושה, כי לבני לוט נתתי הירושה. מי שישים לב להבדל, שאצל מואב כתוב אל תתגר במלחמה, ואצל עמון כתוב, וקרבתם מול בני עמון, אל תצורם ואל תתגר בם, לא כתוב מלחמה. אומרת הגמרא במסכת בבקה מדף למתחת, זה שהתורה שינתה וכתבה אצל מואב אל תתגר במלחמה, ואצל עמון כתוב אל תצורם ואל תתגר בם, משמע שאצל עמון אסור לך אפילו להתגרות בהם אנגריה, אפילו מיסים אסור להשתבד בהם, להביא להם מים ומזון גם כן אסור, שום דבר אסור לך לעשות עם עמון. מאשר אין כן עם מואב, מותר לך לעשות את זה, רק מה שאסור לך לעשות זה דבר אחד, מלחמה אסור לך לעשות. מה ההבדל בין עמון ומואב? אומרת הגמורה בסך הכל, המילה שהם ישמיעו מהפה שלהם. מואב גילתה שהיא מאב, היא הוציאה בפה שלה שהיא תברה מאבא, אז היא קיבלה כזה מין, היא קיבלה שכר בגלל כל מה שכתוב שאסור לנו לצור אותה, הקור הסטוי וכו'. אבל בכל אופן, עם כל זה, מלחמה אסור לעשות, אבל אנגריה מותר לעשות. למה? כי הוציאה בפה מואב. אבל עמון שלא הוציאה את הדבר הזה מהפה, הסתירה את זה, היא קראה לבן של עמון, עליה נאמר אל תצורם, מלחמה אסור לעשות, אבל להשתבד ולהביא להם מים ומזון זה גם כן אסור, רק ממואב שם מותר לך להשתבד בהם ולקחת מהם מים ומזון. יש הרבה להאריך, אני לא יודע מה הזמן שהוקצב לנו בשיעור, אם זה עד רבע לשמונה או עד שמונה, אנחנו נמשיך עד שמונה, אם יש משהו אחר אז שיודיעו לי. כתוב רק בפרשת נויח שנקרא בעוד שתי שבתות, כתוב ויקחו שם ויפת את השמלה. אומרים חז"ל, שם שהתאמץ במצווה זכה לציצית, יפת שלא התאמץ במצווה זכה לשכר לעתיד לבוא במלחמת גוג ומגוג. שניהם זכו לכיסוי, זה זכה לכיסוי נצחי שהכיסוי הוא ציצית, כאשר מיד קיבל את המצווה הזאת של ציצית, ואילו אחיו יפת שלא התאמץ במצווה זכה גם הוא לכיסוי, אבל הכיסוי הוא מוגבל מאוד, זה כיסוי שלו, כאשר יהיה מלחמת גוג ומגוג לעתיד לבוא, שכולנו מחכים לה, הוא נזכה לקבר, אבל לא מעבר לזה. בספר טובחי אביהו של הרב זילברשטיין, הוא מביא מייסה נפלא, הוא מביא שיש מושב שנקרא ליד ירושלים, מושב שנקרא שורש, בדרך לירושלים. ויש שם בית כנסת, ואת הכנסת שם ארגנו מניין, היו תשעה אנשים, היה חסר עשירי, אם אין עשירי אי אפשר לעשות מניין. עבר שם איזה אחד מבני המושב, בחור שאינו שומר תורה ומצוות, וביקשו ממנו שייכנס להשלים מניין, שיבוא פנימה וינסה להשלים את המניין. טוב, הוא היה בלי כיפה, כנראה יהודי רחוק משמירת תורה ומצוות, שמו לו כיפה על הראש, הושיבו אותו שם וזהו, אמרו בסדר, יהיה. לא נכנס עכשיו לשאלה הלכתית אם יהודי כזה יכול להצטרף למניין או לא יכול להצטרף למניין, לא ניכנס לשאלות ההלכתיות שבדבר הזה. בכל אופן כך עשו, הכניסו יהודי, שמו לו כיפה על הראש, הושיבו אותו שם שיהיה עשירי למניין. התפללו, העניין נשכח, הכל בסדר, עברו כבר, שכחו מהכל, היהודי הלך לעולם שכולו טוב. לילה אחד הוא כותב שמה, הוא הגיע, אותו יהודי הגיע לרב של היישוב, זה שארגן את המניין, אומר תשמע, אני מבקש ממך טובה, אני הלכתי לעולמי ויש לי בן אחד שגר בתל אביב, אני יודע הכתובת, הוא מסע לו את הכתובת המדויקת איפה שהוא גר, אומר אני מבקש ממך שתיגש אליו ותבקש ממנו שיגיד קדיש עבורי, שיגיד קדיש, שיכנס לבית הכנסת ויגיד קדיש. בסדר, אומר, אני אלך ואני אעשה את זה, רק הוא שואל אותו, תגיד לי, בחלום, אומר לו, תגיד לי, בזכות מה זכית שנתנו לך אפשרות לרדת לפה, לדבר איתי? אתה יודע מה הזכות, הוא אומר,
שהשלמתי לך פעם מניין. בזכות זה שהשלמתי לך פעם אחת מניין, נתנו לי מהשמיים את האפשרות לרדת כאן לאוי לו מזה, להגיד לך, תלך לבן שלי, תבקש ממנו שיגיד עלי קדיש. זה הזכות הנפלאה שיש לנו ממצווה אחת קטנה שנקראת השלמת מניין. אנחנו שאנחנו זוכים בכל יום ויום לומר קדושה ויום מניין שמי רבו, וכל מה שאנחנו אומרים בתפילת ובלימותרה, כל מילה ומילה, איזה זכויות יש לנו בכל מילה ומילה. ישנו ספר שנקרא מנחס נוצני, הוא מביא שם המייסה שהיה בבני ברק בשנת תשי"ט ברחוב רבי עקיבא פינת רבי טרפון. הוא מביא מייסה נוירו. בשנת תשי"ט בצהרי היום חצתה אישה אחת את רחוב רבי עקיבא בפינת רחוב רבי טרפון מול בית הכנסת הגדול. כשהיא חצתה את הכביש, רכב פגע בה והיא מתה במקום. נו, היא מתה במקום, מה עושים כשמתים? מיד מעבירים לחבר קדישה, מגיע מדע. אותם ימים, שנת תשי"ט, זה הימים שכנראה היה סיפור של ניתוחי מתים מאוד מאוד בכותרות, ידעו מיד שאדם כזה שמת ולא יודעים, לא ידועה סיבת המוות, לא משנה אם ידועה או לא ידועה, כאשר היה להם אינטרס לנתח מתים, אז הם ניתחו בכל מצב. כאשר הם ראו כזה אישה שוכבת שם על הרצפה, אין לה קרובים ומתה, נולך תדע אם היא מתה מהתאונה או שמתה מהתקף לב. צריך לקחת אותה לבוק אביר, לנתח אותה. מסופר שם שיש שהיא נפטרה, אברכים שם במקום, אמרו מה, יקחו אותה עכשיו לנתוח מתים, לא יודעים מי. הדבר ראשון, עד שיבררו מהמשפחה, לקחו את הגופה והכניסו אותה לבית הכנסת הגדול. פיין? סתם ככה, זכייה גדולה, את מי מכניסים לבית הכנסת? רבוני ואנשי מייסה, אותה הכניסו לבית הכנסת הגדול. פיין? הכניסו לבית הכנסת הגדול, נעמדו מסביב כמה אנשים, התחילו להגיד תהילים, אישה נפטרה, אומרים שמה תהילים עד הלוויה. בקיצור, גומרים את התהילים, בינתיים מגיעה המשטרה, מחפשים גופה, דיפחו להם על תאונה, אמרו להם פה היו חבר'ה, לקחו הגופה, איפה הגופה? נו, לך תחפש גופה. נו, זה בדיוק בשביל המשטרה, לחפש גופה, גנבו, שמחה וששון אור ליהודים. הלכו לחפש גופה, עד שנודע להם שהגופה נמצאת בית הכנסת הגדול. הגיעו כל בחירי המשטרה, כל הפיקוד של משטרת רמת גן הגיעו, יש פה סיפור רציני, לא סתם תאונה שלבד שבשבה חקירה, עוד אנשים חוצים גופה. מיד ירבו פה את כולנו, תראו לעצמכם בני ברק עיר הקודש, תיבנה ותיכונן, סיפור של כל משטרת רמת גן נמצאת פה וגופה בית הכנסת הגדול. אני רק מתאר לעצמי מה היה קורה היום, הייתה מגיעה כזאת שמועה לאיצקוביץ'. נו, אתאר לעצמי שכל עשרות האלפים שגרים בבני ברק היו זורמים לכיוון בית הכנסת הגדול. אז לא היה כזה ציבור בבני ברק, אבל בכל אופן אלפים הגיעו לבית הכנסת הגדול. אלפים הגיעו וצבעו על בית הכנסת הגדול, והמשטרה רואה שלא פחות ולא יותר אלפי אנשים עומדים בבית הכנסת הגדול. נו, לך תעמיד מולם שוטרים שיתחילו להוציא גופה מבית הכנסת הגדול כאשר אלפים עומדים שם בשעת צהריים. באו בהידברות עם המשטרה ואמרו, הם ראו שזה לא ילך, הקיצור אמרו תוציאו צו, בדיקה חיצונית, משהו זה, תוציאו תעודה וזה הכל, זה לא ילך מפה, רק דם יהיה. חבל לנסות, כשבני ברק מזדמן מת מצווה, זה מת מצווה, ברוך השם, זכייה גדולה, אם לא יודעים מי זה בכלל, זה מת מצווה, עד שלא יבררו שזה בטוח, לא מת מצווה, לא ישחררו אותו. כזה מצווה שבא לידך, אל תחמיצנה. בקיצור, הלכו לברר, פתחו את התיק של הגברת, שהלכו לברר, הוא כותב שמה שהתברר שהאישה הזאת היא תושבת חולון, גרה בחולון. טוב, שני אברכים נסו לחולון לברר מי הגברת, והתברר שאישה גלמודה. ניצולת שואה, הגיעה לארץ, אין לה מכר, אין לה גואל, אין לה שום דבר בעולם הזה. השכנים סיפרו שהייתה יוצאת, אין לה טלפון, אף אחד לא התקשר אליה, אין לה שום קשר עם העולם החיצון, שום דבר לא. שום קשר אליה עם העולם החיצון, אף אחד לא בא אליה, אף אחד לא ביקר אותה, הייתה הולכת למכולת, קונה דברים, הולכת עם אנשים ששכנים שלה עשרות שנים, אין לה שום קשר, רק עם השכנים, שום דבר עם הסביבה, אין לה שום קשר. דבר מופלא, אישה כזאת שגרה בחולון, מגיעה לא פחות לבני ברק, אין לה מקום אחר לאיפה לבוא, לבני ברק, לבוא כאן לבית הכנסת הגדול וכאן למות. בקיצור, אז היה חייב להתברר שפשוט זה מת מצווה אמיתי. הקדוש ברוך הוא רצה לזכות את תושבי העיר במצווה של מת מצווה. ודבר כזה נופל אחד לכמה זמן, אדם שאין לו לא מכר ולא גואל, דבר כזה. בקיצור, הודיעו בבני ברק שיש מת מצווה והלוויה יוצאת מבית הכנסת הגדול. כל בני ברק ותהום, כל העיר, כך הוא כותב שם, כל העיר יצא ללוות, וכל בית כנסת, מבית כנסת הגדול עד היציאה מבני ברק, כל בית כנסת שהיה אמרו קדיש. אלפי אנשים מלווים את מצווה, וכל בית כנסת נעצרים ואומרים קדיש.
יש לנו מושג איזה לוויה זאת, אין לנו מושג בכלל לתאר כזה מין סדר גודל של לוויה, גודל הדור ככה זוכה, כך מלווים אותו בכל רחובות רעיר רגלי, ועוד אישה שלא יודעים, לא מכר ולא גויים. הוא כותב שמה, שאנשים בררו מי הגברת הזאת, כבר הביא אותה לקבורה בחולון, היא נקברה שם בבית העלמין בחולון, אבל הלכו לברר מי זה הגברת הזאת. מי הגברת שזכתה לכזה מין שכר עצום, שכל בני ברק יוצא ללוות אותה, כל גדוי להדור, יוצאים רבונים וראשי ישיבת ואברכים, כולם יוצאים ללוות אותה בשעת צהריים, מלווים את המיטה שלה ברחוב רבי עקיבא, משם ברחוב חזון איש, ועוצרים בכל בית כנסת להגיד קדיש, וכולם אומרים אם יש מירה בו, והיה ממש תמיהה גדולה מי זאת הגברת. והשם שלה התפרסם, היה מתעודה זהות שלה, היה בתיק, התפרסם השם שלה, והשם עבר פה, כולם ידעו שהגברת הזאת והזאת הלכה. מסופר שמה שהסיפור הזה הגיע ללפטייפלר, מרן בעל הקהילות יעקב זכר צדיק לברכה. אמרה אשתו הרבנית קניבסקי עליה השלום שהיא זוכרת את האישה הזאת. האישה הזאת הייתה ילידת קוסובה, מעיירה קוסובה, עירו של החזון איש. האישה הזאת הייתה אישה שלא שומרת תורה ומצוות, לא רק שלא שומרת תורה ומצוות, היא אפילו לא צמה ביום הכיפורים. כזה מין תופעה. אז על מה ולמה זכתה? היא כותבת שהייתה בשואה, לא היה מי שהתעסק עם הגופות, אנשים היו חלשים, והיא הלכה והתנדבה לקבור מתי ישראל. עברה כל מקום שהיה, מקום שהיה ניסטר, היא לקחה את הניסטר וקביעה אותו לקבר ישראל. נו, אישה כזאת זוכה לדבר כזה, למצווה כזאת של להביא נפטרים לקבר ישראל. וכאן באולם הזה לא קיימה שום מצווה, אז איך מחזירים לה על כל מה שהיא דאגה למתי ישראל? שמגיע הזמנה להיפרד מן העולם, מביאים אותה לבני ברק, ובבני ברק היא חוצה את רחוב רבי עקיבא ליד רחוב רבי טרפון, ואתה להתמיד שזה היה קורה שם ברחוב מגידו, זה גם בני ברק, אבל מי יודע מזה? מביאים אותה למרכז רבי עקיבא, מרכז העיר החרדית, ומיד ברוך השם מקביעים את הגופה שלה לבית הכנסת הגדול, ועושים כל מה שצריך לעשות, להביא אותה לקבר ישראל, בכזה מלוויה, כזאת מלוויה גדולה, של אחת, כאילו הייתה אחת מהנשים הצדקניות שבדור, אבל זהו השכר שהקדוש ברוך הוא משלם על פעולה שבן אדם עושה באולם הזה, כאשר מגיע לו שכר, לאיזה זכר הוא זוכה. ישנו רש"י, הרש"י נמצא במסכת סנהדרין דף מ"ד עמוד ב', מביא רש"י דבר מאוד מעניין. מביא רש"י, מעשה במוחס אחד ישראל רשע שמת, היה מוחס, כידוע לכולם, המוחסים של פעם היו נחשבים רשעים אמורים, הם היו פשוט אנשים גרועים שבגרועים, ובוב היום מת אדם גדול בעיר, ובאו כל בני העיר ונתעסקו במיטתו של אותו גדול, באותו יום נפטר אחד מגדולי ישראל, וקרובי אותו מוחס הוציאו גם את מיטת המוחס אחריו. שני לוויות שיצאו בשעה אחת, מיטתו של המוחס, כאשר היו מסביב המיטה כמה בני משפחה, ומסביב לאותו גדול שאלפי אנשים הלכו. מספר רש"י, וקופצו עליהם אויבים, הגיעו אויבים לעבר שתי הלוויות, והניחו המיטות וברחו, השאירו כולם את המיטות שמה, של גם של אותו גודל וגם של אותו מוחס, וברחו משם. והיה שם תלמיד אחד שישב לו עם מיטת רבו, היה שם אחד שלא עזב את המיטה של הרב שלו, אחד מגדולי ישראל. לאחר זמן חזרו גדולי העיר לקבור את החכם, הגדו גדולי העיר לקבור את אותו חכם, אומר רש"י, ונתחלפה להם מיטתו בשל מוחס. אותם אלפי אנשים שבאו ללוות את גדול הדור לקחו את המיטה של המוחס, והמשפחה של המוחס לקחה את המיטה של גדול הדור. דבר נורא והיום, גדול הדור מלווים אותו 10 אנשים, משפחה של מוחס שמסר את כל אנשי ישראל למחס, ואותו מוחס מלווים אותו כל כלל ישראל. מספר כאן רש"י, ונצטער אותו תלמיד מאוד, אותו תלמיד שעמד ליד המיטה של הרב שלו וראה שלוקחים, המשפחה של המוחס לוקחת את המיטה של הרב שלו, הוא הצטער מאוד. מה חטא גרם להיקבר זה בביזיון, ומה זכה אותו רשע להיקבר בכבוד גדול כזה? אומר רש"י, נראה לו בחלום, הרב שלו הגיע אליו בחלום, והוא אומר לו, אל תצטער, בוא ואריך בכבודי בגן עדן בכבוד גדול. בוא אני אראה לך באיזה כבוד גדול אני נמצא בגן עדן.
ובו ועריך אותו האיש בגיהנום, וציר של פתח גיהנום סובב באוזניו. אבל פעם אחת שמעתי בגנות תלמידי חכמים ולא מחיתי, אמר לו אותו צדיק. היה פעם אחת שמישהו אמר לי גנות על תלמידי חכמים ואני לא מחיתי, ולכן הענשתי. זה העונש שקיבלתי, שעכשיו היה לי ביזיון כזה שאף אחד לא ליווה אותי, רק המשפחה של המוחס. וזה פעם אחת הכין סעודה לשר העיר, אותו מוחס הכין סעודה לנציב מס הכנסה שבא לבקר בעיר, ולא בא שר העיר, הנציב מס הכנסה לא הגיע, וחילק את כל האוכל לעניים, וזה היה שכרו. השכר שהוא קיבל, שכל כלל ישראל, כל אותה תושבי מקום, ליוו אותו, כאילו היה גדול הדור. אמר אותו תלמיד, עד מתי יהיה אותו האיש נידון בדין קשה? אמר לו, עד שימון בשמעון בן שטח. טוב, זה הגמרא פה שמדברת על שמעון בן שטח. בכל אופן, רואים כאן מייסה אחד. הוא שמע בדבר גנות על גדולי ישראל, זכה לכזאת לוויה שעשרה מבני משפחת המוחס מלווים אותו. הוא עשה מצווה אחת שבמקום לזרוק לפח את האוכל, הלך וחילק אותם לעניים. תראו לאיזה שכר הוא זכה. הימים הללו, כמו שאמרנו קודם, כאשר רואים שהקדוש ברוך הוא מפייס, הקדוש ברוך הוא מרצה את המים התחתונים, ואומר להם, כדאי לכם לרדת לאוילום הזה, כדי שינסחו ממכם שלוי שלוגים של מים על המזבח. כמה אנחנו צריכים להיות מאושרים, כמה אנחנו צריכים להיות שמחים, כאשר יש לנו את הזכות הזאת שהקדוש ברוך הוא זיכה אותנו לעמוד ולשרת אותו, לעמוד ולעבוד אותו בכל יום ויום, בכל רגע ורגע. האמת שאנו צריכים כל יום לרקוד משמחה, אבל ודאי שזמן שמחתנו, שזה הזמן שאחרי שהמלכנו את הקדוש ברוך הוא למלך עלינו, ודאי שזה זכות עצומה. אני רוצה לסיים רק בדברים ששמעתי ממורי ורבי הגאון רב ראובן קרנשטיין, שיהיה בריא. הוא אמר דבר נפלא, הוא אמר לי שהקדוש ברוך הוא זיכה אותו כשהוא אמר תהילים פעם במירון. הוא היה במירון להגיד תהילים, אז תוך כדי זה שהוא אמר תהילים הוא זכה למין גילוי כזה, ברוך השם, סייעתא דשמיא, והגילוי הזה באמת שווה. ישנו פסוק בתהילים שדוד המלך אומר לנו, אסכילכו ואויכו בדרך זו תלך. דוד המלך אומר לנו, רבותיי, אני אתן לכם שכל, ואויכו, אני אתן לכם אור, בדרך זו תלך. מי שקורא את הפסוק הזה, רק לקרוא איזה מילה במילה, לו היה בא היום מי שאומר, תשמע, הרמב״ם התעורר לתחייה, הרמב״ם בלעדי קיבל עכשיו תחייה סמייסים, הוא מקבל קהל בטבריה בכל המועד. נו, מיד היו יוצאים פה אוטובוסים, רק שומרי שבת היו עומדים ברגל, מי כאן יוצאים עכשיו, אם לא היה אוטובוסים, היו כולם הולכים ברגל לטבריה, היה תור מסתומה עד באר שבע, ככה יומדים אנשים בתור להתברך מהרמב״ם. לשאול אותו עצה, מה הדרך בעבוד עשה שם, תראה לנו ברוכה מהרמב״ם. נתאר לעצמנו שהיום מדהים לנו שרבי שמעון בר יוחאי התעורר לתחייה. אין מירון, הוא יצא מהקבר במירון והוא מקבל קהל במירון. איזה שמחה הייתה, כולם היום עומדים בתור, מה זה עד באר שבע, עד ערד היום עומדים, כולם היום עומדים בתור להתברך מרבי שמעון בר יוחאי, לקבל עצה. בא לנו דוד המלך ואומר, רבותיי, אני מוכן לתת לכם עצה, אסכילכו, אתן לך שכל, ואויכו, אני אתן לך אור, בדרך זו תלך. תשמעו, יש לו עצה שדוד המלך מוכר בלי כסף, כל אחד יכול לקנות אותה בלי לתת פדיון, שום דבר. אתה נכנס, מקבל עצה. מה העצה של דוד המלך? אסכילכו ואויכו, בדרך זו תלך. מה? אל תהיו כסוס, כפרד אין להבין. בשביל זה צריך לבוא על דוד המלך שיגיד לנו, תשמע, אל תהיה סוס. עד דוד המלך צריך להגיע. כל אחד, אני אגיד לו, תשמע, זה אני כאן בהיימה, מה, צריך להגיע דוד המלך, אסכילכו, אתן לך שכל, ואורכו, אתן לך אור, מה? אל תהיה סוס. זה דוד המלך, זה השכל, זה האור של דוד המלך, אסכילכו ואורכו בדרך זו תלך. אמר רב ראובן, ישבתי במירון, ופתאום נדלק לי. סוס נכנס לאולם שמחות. תאר לעצמנו, אולם שמחות, לא כמו היום שמביאים את האוכל לשולחן. יש אולמי שמחות שיש שם בר. היום פה בציבור לא יודעים מה זה בר. יש שולחן ארוך כזה ששם יש כל מעדן אוי לו מה זה. ולמה אני קורא שמו בר? כי אוכלים שם כמו ברבר. כל אחד בא, ממלא אוכל, פול, מפיל טרן.
בקיצור, יש כזה בר, נכנסים בהתחלה, ויש שם לאכול הרינג ולקרדה ומציות, ואחרי זה עוברים לדגים מתוקים, ואחרי זה דגים שלמים, ויש שם אפילו לוויוסן כזה גדול, שמים שם על השולחן, מתחיל פה, נגמר בצד השני, זה הלוויוסן שהקוסבוך הוא מלך לצדיק עם נעשית לו, ויצלם לך על השולחן, ואחרי זה אתה עובר למרקים, שמונה סוגים, ומשם אחרי זה לבשרים, וכזה בשרים, וכזה בשרים, וגמרת עם זה, ברוך השם, יש לך שולחן של מתוקים, ויש לך שמונה סוגים של קומפוט, ואחרי זה יש לך עוגות, ויש שם עוגה של חתן וקלה, שמונה קומות, ואחרי זה יש לך למטה, יש לך... אחרי זה גרעינים ופיצוחים, וברוך השם, אתה הולך, אתה מתחיל מ-4 אחרי צהריים, אתה גומר ב-11 בלילה, לא גמרת את השולחן. זה בר. קום תרעין אפרד, הוא אומר, נכנס סוס לכזה חתונה, תנגי תרעין, נו, הוא נכנס ליד השולחן, רואה הרינק. נכנס להרינק, מריח את זה, אומר, איזה אוכל זה, איזה ריח יש לזה. טוב. עובר הלאה, אומר, הוא בא לדגים המתוקים, הוא רואה שם כזה מין תנין, כזה מין לוויוסן כזה. הוא מסתכל עליו, הוא אומר, ברוך השם שאני לא לוויוסן, אחרת הייתי פה על השולחן. ברוך השם, מריח אותו, אומר, זה לא לאכילה. עובר הלאה, מגיע מרק, אומר, יש מרק קישואים, ויש מרק פטריות, ויש מרק בצל, ויש מרק היום, ויש מרק אתמול. הנה הקריך תרן, הוא מריח את כל המרקים, הנה רוצי בוצץ, רוצ לוקשן דוסן, מי אוכל לוקשן, ושקדי מרק, מי נוגע בזה לכל הדברים האלה. עובר הלאה, הוא מגיע לבשר, הוא אומר, רבעי אופות, חצאי אופות, כבד קצוץ וארוכים וקצרים ונקניק ושואר מהיר, קריך תרן, הוא מריח את זה, הולך הלאה. הוא מגיע עוגות, כמה עוגות יש שם? יש שם עוגות של חתן וקלה, 6 קומות עם חתן וקלה בפסגה, עם דובדבנים ומרציפנים, סיטר סמאסטכים, כל מיני עיגולים. הוא מריח את העוגה הזאת, אנרגית וייצר. הוא מגיע לגרעינים, אין לו שום דבר. עוזב את כל השולחן הזה, עושה סיבוב, יוצא החוצה. על הרצפה הוא רואה שני חתיכות של סביונים, שני חתיכות של קש, אומר, עם חיי. עם חיי, איזה אוכל טוב, סביונים, קש, יש מה לאכול. ברוך השם, כמה טוב שיש פה קצת קש לאכול. אותו חמור, אותו סוס, נכנס לקונדיטוריה של אנג'ל. רגעי תרעין הקונדיטוריה, מה יש לו שם? כל טוב סלע, עוגות ובורקסים וגבינות ועוגה כזאת ועוגה כזאת ועוגה... משהו לא נוגע בזה, מריח יוצא החוצה, תופס קצת קש, אוכל. ועד דוד המלך אומר, רבו ישי, אל תהיו סוסים. אז קילחו ואויחו בדרך זו תלך. מה? אל תהיה כסוס כפרד אין להבין. אתה נכנס עוד יום הזה, אפשר לחטוף, היה מכבילו לגמיה. אפשר לחטוף ולאכול, לחטוף ולאכול, הכל פה מלא מצווה. היעל מקבלו לדמי כמו חתונה, הכל כאן כמו בר, אתה יכול לחטוף עוד לימוד תירה ועוד לימוד תירה, עוד אומן יש מרבו, עוד קדיש, עוד קדושה, כמו שאמרנו בהתחלה, מלאכים זוכים פעם בחיים שלהם לומר קודש, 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 או שאומרים רק קודש, או שאומרים קודש, או שאומרים קודש, בסוף הם אומרים זוכים לומר, והם לא יכולים לומר עד שבעם ישראל למטה לא אומרים שירה. אנחנו יכולים לומר קדושה, אדם נכנס כאן למנחה, 6 חדרים, בתוך רבע שעה הוא יכול לתפוס להיות 16 מלאכים. פה קודש, כאן אומן ישמרה בו, כאן אומן, כאן בחובר שמוי, מה אפשר לדף של לימותרה, מילה אחת של לימותרה כנגד כולם. אז אל תהיו כסוס כפרד אין לאובין, אומר לנו דוד המלך. תתפסו, תתפסו, הרלמה כבילו לדמיה. חטוף ואכול, חטוף ואכול. הימים האלה שהם ציל אדם הם נוסה, יושבים בסוכה, כמה צריכים להיות שמחים, כמה צריכים להיות מאושרים. עם שמחת בית השואבה, כל השמחה הזאת, כל השמחה הזו על פעם אחת בשנה, 3 לוגים של מים, הקדוש ברוך הוא פייס את המים, כדאי לכם לרדת למקום תומה וזוהמה, אנחנו נמצאים במוקם תומה וזוהמו, אבל זוכים לא ל3 לוגים של מים פעם אחת בשנה, כל יום ליום לא ל3 לוגים, לאומן ישמר אבו, לדף גמורה, לעוד דף ועוד דף, לחטוף ולאכול, לחטוף ולאכול, כאשר נלך בדרך הזאת, נזכה בעזר השם לראות את אורו של משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנן בן עקשיא אומר, אות הקדוש ברוך הוא לזכר ישראל לפי קרבן תרמית, שנאמר